לא, אבל גם אם היית בלי זוגיות, יכול להיות שהייתי גם את לא חייבים זוגיות. לפני שהייתי בזוגיות, הרגשתי שזה חובה. תראי, תסתכלי על השכל שבדבר, אני מניח שגם אם הייתה שואלת שאלה אחרת, גם היית אומרת לא חייבים, כי לא חייבים שום דבר, זה מה שאתה מנחה. אז בואי תסביר לי למה השכל שאומר לא חייבים זוגיות, כי לא חייבים שום דבר, למה הוא זה שמוביל את הבן אדם להגיד, כן, חייבים זוגיות, ברור שצריך זוגיות. איך קשור דבר לדבר? נו, מי יודע? אתה הבנת את השאלה? כן. איך השכל של ה... לא חייבים שום דבר, איך הוא מוביל למסקנה שאומרת שחייבים זוגיות? הכוונה רק זוגיות בני זוג או? באופן כללי, זוגיות באופן כללי. כדי לחיות אתם בזוגיות. לא, של בני זוג, של בני זוג. מה יותר קשה לך את התשובה? של בני זוג? של בני זוג. אוקיי, אתה כל הזמן בזוגיות. מה השכל של אלה שאומרים שחייבים זוגיות? איך קרה להם כזה אסון שאומרו שחייבים זוגיות? מאיפה זה קרה המחשבה הזאת? זוגיות עם בן זוג. לא טוב לנו לבד, אנחנו מחפשים זוגיות. אבל חייבים זוגיות. אנחנו חיים בחברה, ש... חברה, מה את חושבת? מה החברה, החברה? אני חושבת שאפשר... את לא חיה בחברה דרך אגב, את חיה... אני חושבת שאפשר גם עם זוגיות וגם בלי זוגיות, אבל בגלל... אני רוצה שמישהו ייצג... בחברה שהיא מאוד זוגית, מאוד... באמת? משפחתית, יותר ביחד הזה, אז אתה הופך להיות כזה גם, כן. אתה מושפע. מה יש יותר תחושה, של זוגיות או של חוסר זוגיות באחים? נכון, רוב האנשים הם זרים אחד לשני. יש יותר אנשים שלא מכירים אותך ואנשים שמכירים אותך, נכון? כמה אנשים לא מכירים אותך, כמה מכירים אותך? רוב ככל אנשים בעולם, הרבה יותר מתשעים את השם, כאילו. זאת אומרת, באופן יחסית מרגישה כאילו כל אחד בעניינים שלו. במיוחד בתקופה הזאת. בוא נחזור פעם, מה השכל שבדבר? כי אני רוצה להוביל אתכם למשהו אחר, אני רוצה להוביל שכשמישהו אומר חייבים זוגיות, שתראו שזה לא סותר, תראו שאמר לא חייבים זוגיות כי לא חייבים שום דבר, שתראו שזה סותר. הוא מדבר בצורה מוחלטת, זה בצורה יחסית. הוא שאומר שחייבים, בוא נלך לנקצין, הוא שאומר חייבים זוגיות בצורה מוחלטת. אוקיי, תסביר, בוא נסביר מה אתה רוצה להגיד. זה שאומר שלא חייבים שום דבר, הוא מדבר בצורה מוחלטת, אנחנו לא חייבים שום דבר. אבל באופן יחסי, כן חייבים. אז בוא נקצין. הוא אומר באופן יחסי. אתה אומר אין סתירה. הוא אומר לא חייבים שום דבר בתפיסה המוחלטת. הוא אומר חייבים זוגיות באופן יחסי. בוא נעשה קונפליקט יותר גדול. הוא אומר באופן מוחלט חייבים זוגיות, הוא אומר באופן מוחלט לא חייבים זוגיות. הוא אומר באופן יחסי לא צריך זוגיות, הוא אומר באופן יחסי לא צריך זוגיות. בוא נסביר לי למה זה אחד... למה השכל של הלא חייבים זוגיות הוא זה שדוחף לחייבים זוגיות? כי לא אתה חופשי. למה אנשים אומרים שחייבים זוגיות? כי למה חייבים זוגיות? מה השכל של הדבר? זה משהו די פשוט, אבל רק צריך להבין אותו. מה אתה רוצה להגיד? למה זה לא סותר? כי חייבים שום דבר. מה? צריך כאילו נגיד מי שאומר שחייבים זוגיות, זה אומר כאילו שיש חיסרון שחייבים למלות אותו. ואז זה שאומר לא חייבים שום דבר, אומר חייבים להגיע למצב מעבר, שחייבים... שלמות, חייבים להגיע... שחייבים להגיע, אתה תקן אצלך? אני חושב שיש מספיק. וזה אומר שלא חייבים שום דבר, הוא רואה שני הפכים, אומר יש סתירה, אין סתירה. גם שאתה רואה שני הפכים, בעיניך יש סתירה. אולי אבל השלמות זה הוא ניסה להגיד משהו והוא ראה שזה לא מסתכל שיש שלמות גם בזה ובגלל זה כאילו שזה לא משנה מה אתה אומר? שהשאיפה לשלמות היא אתה יכול למצוא אותה בשני הצדדים תסביר אז למה יש כאלה שאומרים חייב זוגיות? כי בזוגיות הוא חווה ששם הוא יגיע לשלמות וזה שמה שלא חייבים, הוא אומר ששלמות זה הסיפור, כאילו, הצד השני. תראו, תסתכלו, מה שאמרת זה הכיוון. כן, לא זה הכיוון הנכון, בוא נחדד את זה. בעיקרון, כשיש לך שני דברים שהם סותרים אחד את השני,
הסתירה היא תמיד ברמת הצורה, יפה לא ברמת המהות. עוד פעם, לא משנה באיזה הקשר בעולם, באיזה נושא, באיזה עניין. כששני אנשים לא מסכימים, הם יכולים לא להסכים רק על הצורה. על המהות אי אפשר לא להסכים. מהות אחת, אי אפשר לא להסכים עליה, אי אפשר לחשוב על שתי מהויות. עכשיו, מה האמת? שגם המהות יכול להיות שזה שונה, אבל זה מהות שהיא צורה. כאילו אתה נכנס למהות הראשונה, אין שום... עכשיו, אם אחד אומר חייבים זוגיות, אחד אומר לא חייבים זוגיות, לא חייבים שום דבר בכלל. עכשיו, יש סתירה? עכשיו, איך פותרים את הקונפליקט? על זה שנכנסים למהות, זאת אומרת, אינסטנקטיבית, אם לוקחים שני תהליכים ורוצים, ורוצים לפשר ביניהם, אוטומטית אתה צריך להיכנס למהות, להפשיט אותם מהצורה, להיכנס למהות. מה? אז מה המהות? אז קודם כל, כשמישהו אומר חייבים זוגיות, מה המהות של הדבר? ואם תשאל אותו, מה זה חייבים זוגיות? חייבים זוגיות פירושו, חייבים צורת חיים מסוימת בזוגיות. אם תשאל אותו, ולמה חייבים זוגיות? כי דרך הזוגיות אני יכול להיות מאושר. ואני חייב להיות מאושר, ואני חושב שאני... אוקיי, זה עובד ככה. אני מאמין שאני חייב להיות מאושר. ואני מאמין שזוגיות עשית עם מאושר. ואני מאמין שבלי זוגיות אני לא יהיה מאושר. ולכן אני חייב זוגיות, אבל בעצם הוא אומר, כשמישהו אומר חייבים זוגיות, אף אחד לא מספיק טיפש לחשוב שבאמת חייבים זוגיות. כשבן אדם אומר חייבים זוגיות, הוא בעצם מתכוון לומר, אני חייב להרגיש מאושר, אני לא מכיר דרך אחר שספק לי את זה. עכשיו, ההוא שאומר לא חייבים זוגיות, מה הוא בעצם אומר? הוא אומר, זה כאילו, ההוא שאומר לא חייבים זוגיות, הוא במרכאות, מסתכל יותר על המהות, והוא מסתכל יותר על הצורה. עכשיו, הם לא חולקים. אין בנו, בשניהם מסכימים שצריך להיות מאושר. אלא מה שהוא אומר, אני רוצה להיות מאושר גם בלי, והוא אומר, אני לא מכיר דרך אחרת, לכן חייבים עם. זאת אומרת שהשכל של החייבים זוגיות, הוא בעצם אומר, חייבים להשיג את המהות של הזוגיות. אלא מה? כאילו, גם ההוא שאומר חייבים זוגיות, הוא לא מתכוון שחייבים זוגיות בצורה הספציפית. הוא מתכוון לומר שחייבים את המהות של הזוגיות דרך הזוגיות. יש מבינים? עכשיו בואו נסבך את זה עוד קצת. מה האמת האמיתית? רגע, המהות זה שיהיה טוב. גם כאן וגם כאן. מה? נרגיש טוב המהות, לא? כן, אבל אני רציתי לחדד כזה דבר. שכשאת שומעת מישהו שאומר חייבים זוגיות, אל תגידי לו, לא נכון, לא חייבים כלום. את יכולה להגיד לו לא נכון, לא חייבים כלום, את יכולה להגיד לו, נכון, אתה חייב להרגיש תחושה של זוגיות. אתה חייב להיות מאושר ובתוך זוגיות, לדוגמה. זה כן, כאילו תנסי לדחוף את הבן אדם ללא חייבים זוגיות, דרך שתסבירי לו למה הוא חושב שהוא צריך זוגיות. עכשיו בוא נסביר פה עוד שכל מסוים. יש בן אדם שאומר לא חייבים זוגיות, ויכול להיות שיהיה בן אדם שיגיד חייבים שיהיה בלי זוגיות. למה? מה השכל של לא חייבים זוגיות? כי לא חייבים זוגיות, הפירוש הוא כמו לא חייבים לאשם או חייבים לא לאשם. מה זאת אומרת? אני לך, תקשיב, אתה חייב להיות מאושר מתוכך גם בלי זוגיות. יש אנשים שהם בזוגיות, אומרים לא, אני לא רוצה את הזוגיות, כי אני רוצה להרגיש שטוב לי גם בלי זוגיות. גם זה סוג של... כאילו שניהם רוצים את האושר, הוא אומר אני יכול להשיג את האושר עם זוגיות, ובלי זוגיות אני לא יכול להיות מאושר, והוא אומר אני רוצה להשיג את האושר, אבל הזוגיות טובה עשית לי את האושר, כי היא גורמת לי להיות תלוי רגשי בדברים, ואני רוצה להגיש טוב מפנים בלי זה. עכשיו, אה? לא, סתם, אבל שניהם שואפים לאותו מקום, שניהם מנסים להגיע למקום של האושר הזה, רק שאחד אומר, רגע, אם זה זוגיות, זה עם תנאים, ואני רוצה בלי תנאים. ואחד אומר, טוב, אבל חייבים תנאים, אנחנו בתנאים. עכשיו בוא ניתן פה עוד זווית. אני קודם אמרתי, אף אחד לא מספיק טיפש לחשוב שבאמת חייבים זוגיות. עכשיו, האמת היא שזה לא נכון, למה? כי בוא נניח להגיד בן אדם שהוא מאושר בשלמות, אז למה הוא בכל זאת יהיה בזוגיות? אז מה התשובה הראשונה שאפשר לתת? תשובה, טעות. מי שמאושר בשלמות לא נמצא בזוגיות, גם זאת תשובה אפשרית, נכון? זה לא קשור. עוד פעם. אנחנו אמרנו שהמטרה שאתה רוצה זוגיות זה כדי להשיג אושר. אמת? מסכימים? דוגמה בשבילה עכשיו. אז נשאל שאלה, אז האם אדם שמאושר בשלמות, האם הוא יהיה בזוגיות או לא? האם הוא ירצה זוגיות או לא? האם הוא יוכל בזוגיות או לא? לכאורה, לא. עכשיו, אז איך יכול להיות שבן אדם מאושר יהיה בזוגיות? אז אפשר לתת תשובה ראשונה. לא נכון, בן אדם מאושר, אם הוא באמת מאושר ב-100%, למה לא להיות בזוגיות?
מה, למה הוא מר? הוא רוצה את הזוגיות? מה הייתה לו זוגיות? הרי הוא כבר מאושר. בשביל מה לזוגיות אם אתה כבר מאושר? עכשיו, אבל למה באמת אי אפשר לתת את התשובה שאומרת אם תהיה מאושר לא תהיה בזוגיות? למה? כי בצורה... לא, לא, שנייה, מה אתה רוצה להגיד? לא, לא, לא. נראה לי לרגע שהצורה היא גם מהות, אז... שנייה, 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 תתרכזו טוב טוב. כי בצורה החיצונית אתה יכול להגיד, תקשיב, מי שאדם שמאושר באמת, לא יהיה לו שום רצון לזוגיות. אבל אם נסתכל על המהות של הדבר, במהות של הדבר אתה לא יכול להגיד שאדם שיהיה מאושר באמת לא יהיה בזוגיות. למה? כי בעצם אתה אומר שלא יכול להיות שמאחד יהיה שתיים. ואלוהים, שהוא השלמות, והוא המאושר באמת, המציאות, שורש המציאות, מאות המציאות, בכל זאת היא בזוגיות. בכל זאת יש שינוי במציאות, למרות שבמהות אין שינוי. ולכן אתה יכול להגיד, לא נכון, בן אדם מאושר לא יהיה בזוגיות. אוקיי, אבל זה אתה יכול לדבר על בני אדם. אבל איך במצאה? אתה יכול להגיד את שניהם, אתה צריך לדעת שכל עוד לא הגעת לשם, אתה לא יודע. אתה אומר, לא, בסדר, אבל ברמה הלוגית, בסדר, אתה אומר, לא יודע. גם ברמה הלוגית, אתה לא יכול להגיד משהו אם אז, ולחשוב שהאז שלך הוא, עד שלא תגיע לאם, האז שלך הוא סוג של ספק. גם אם תגיע לאם וקרה אז, לא מחויב שבפעם הבאה יקרה אותו אז. בסדר, אבל עדיין, עדיין, אבל אתה יכול לעשות חישוב לוגי, שדברים שהם נכונים לצד הגדרתם. אם נגדיר, רוצה זוגיות שווה, רוצה למלות חיסרון, לרצון לשלמות דרך זוגיות, ההגדרה של זה עצמה אומרת שבהנחה, כאילו מצד ההגדרה אתה יכול להגיד, אוקיי, אז ההגדרה עצמה אומרת שבהנחה שתמלא את החיסרון, אז אתה רוצה את הזוגיות, כי עצם הרצון לזוגיות תלוי ברצון לשלמות. אבל אם יש לך את השלמות, למה שתרצה זוגיות? אבל האושר לא תלוי בזוגיות, אז לא משנה. האושר לא תלוי בזוגיות, אז לא משנה אם אתה... אם נאמר שההגדרה של זוגיות זה שאתה רוצה להרגיש שלמות דרך זוגיות. אם נגיד שאף אחד לא מספיק טיפש לרצות זוגיות בשביל זוגיות, אף אחד לא מספיק טיפש לחשוב שבאמת זה משנה אם אתה בזוגיות או לא, מה שמשנה זה אם אתה מאושר או לא. אז למה שבן אדם רוצה בזוגיות? הוא חושב שהוא מאושר דרך הזוגיות. אז אפשר כן להסיק לוגית שאם אתה תהיה מאושר ב-100% אז אתה לא תרצה זוגיות. למה אי אפשר? בספר, בספר, ברמה הלוגית. לא, בהנחה שאנחנו מגדירים, בהנחה שאנחנו מגדירים שמטרת הזוגיות היא לעזור לך להשיג שלמות פנימית. נניח שהגדרנו את זה. בסדר, אתה לא תהיה בזוגיות כדי להשיג אושר, אבל זה לא נוגד שתהיה בזוגיות. אוקיי, אבל אם יכול להיות שתרצה להיות בזוגיות אחרי שאתה כמושר ב-100%. אני רוצה, אבל יכול לקרות. האם יכול להיות שתרצה להיות בזוגיות? אז על בני אדם אתה יכול להגיד, לא, בוא נניח שאין. אבל מה אתה עושה עם המציאות עצמה? כי המציאות עצמה יש בה את הקונפליקט הזה, כי מצד אחד היא מושלמת במהות שלה, ומצד שני בכל זאת השינויים. אז למה העולם קיים? אם באמת לא יכול להיות שבמקום של שלמות יהיה שינוי, אז למה העולם קיים? ולכן עכשיו חזרה השאלה הראשונה. אז איך יכול להיות, אלא מה? שבפרספקטיבה של השלמות, אתה יכול לרצות זוגיות, אבל שם זה יותר מתוחכם מה שנדמה. קודם כל, אתה יכול לרצות זוגיות בשביל? בשביל מה? זוגיות עצמה. בשביל להיות בזוגיות. לא קשור לאושר, לא קשור לסבל. זה המהות עצמה. גם אם זה יוצר סבל, גם אם זה לא יכול להיות לסבל, אתה רוצה זוגיות, כי האפשרי הופך להיות מחויב בכלל. הצורה הופכת להיות המהות. אתה עושה את הפעולה בשביל הפעולה, היא המהות של המציאות. אף על פי חלק, אחורה אתה יכול להגיד, מאותו סיבה אני גם רוצה את ההפוך, רוצה בלי זוגיות בשביל להיות בלי זוגיות. למה אתה לא רוצה בזוגיות? מה, אתה לא יכול להיות מאושר עם זוגיות? לא, אני יכול להיות מאושר עם זוגיות, אז למה אתה לא רוצה את הזוגיות? לא, אני רוצה בלי זוגיות, כי אני פשוט רוצה בלי זוגיות, זה בכלל לא קשור לאושר. וכאילו החלטות אחת, אני מקבל את ההחלטות, בלי קשר לאיך אני משיג אושר, כי את האושר אתה יכול להשיג אותו גם עם זוגיות וגם בלי זוגיות. זה אני רוצה להשיג. עכשיו אני אתן דבר עוד יותר מתוחכם. עוד יותר מתוחכם. מה שקורה זה ככה. אם אתה בשלמות, יכול להיות שאתה כן תרצה זוגיות מסיבה מתוחכמת עוד יותר. אם אתה בשלמות, כשאתה חוזר לשכל, אתה בעצם נכנס לחוויית צמצום. ואז בעצם, מה אתה רוצה? לחזור לשלמות. למרות שאתה בשלמות, אבל כשאתה חוזר לשכל שלך, אתה בעצם יוצא במרכאות מהשלמות,
אז אתה עוד פעם רוצה לחזור לשלמות, אז כדי לחזור לשלמות, אז צריך זוגיות, כי זוגיות היא כאלה לך שלמות. כן? כן. אבל בצד שני אתה יכול להשיג את השלמות גם דרך האין זוגיות, לא רק דרך האין זוגיות. תראה, מה שבאתי להגיד שגם כשאתה בשלמות, גם כשהגעת לשלמות, אתם כשאתה חוזר לפה, חוזר לפה, במרכאות הכל, עדיין אתה חווה גם את המקום של החוסר שלמות. ומתוך המקום של החוסר שלמות שבשלמות, מתוך המקום הזה אתה עדיין ממשיך הכל כרגיל. אתה עדיין רוצה זוגיות או רוצה לא זוגיות כדי להיות מאושר, כדי להיות מאושר. למרות שאתה מאושר, למרות שאתה מאושר ואתה מחפש להיות מאושר. ואתה אומר איך אני יכול להיות מאושר, עם זוגיות או בלי זוגיות, מה שאתה יותר מאושר, למרות שאתה כבר מאושר במאה אחוז. רגע. זה נותן לי שבור. כן, למרות שמה שמבלבל את החלק מהשומעים זה שהאושר בשלמות זה לא באמת אושר בשלמות, כאילו זה לא משהו שאפשר לקרוא בשל, לכן כאילו לכאורה מי שמאושר למה שיחפש להיות מאושר, ולכן כאילו החוויה של האושר היא באה רק אחרי שאתה לא מאושר, ואז אתה כאילו חוזר למקום שבו אין כלום, ולכן שם זה לא שאתה מאושר. כאילו, אתה יכול להגיד שזה מאושר באופן מוחלט, אבל זה בעצם, זה לפני. רק ברגע שחוזרים לפה, לשכל, במרכאות, דרך זה אפשר לחזור חזרה למקום שבו אתה יכול להגיד מאושר, אתה יכול להגיד מרוצה, במאחוז, לא משנה מה אתה יכול להגיד, מה שאתה רוצה להגיד. ולכן זה לא אותו דבר, זה לא הטוב שפה, באיזשהו אופן. זה לא המאושר, זה לא בן אדם שהוא באמת, זה לא לחזור למעלה ולמטה, למעלה זה לא מאושר באמת. זה מה שלפני מאושר. מה הוא רוצה להגיד על האדם? מה השכל פה? היה קשה לי להבין מהם. מה הוא ניסה לומר? שאם נגדיר מאושר כמה שנקרא מאושר, אז לא יכול להיות שאם אתה מאושר, אתה מחפש להיות מאושר. לא יכול להיות שאם אתה מאושר ב-100% אתה מחפש להיות מאושר ב-100%. אבל יש מקום יותר עמוק, שבו באמת אין הבדל בין מאושר ללא מאושר. והבשורה עוד יותר עמוקה היא שאין הבדל בין זה שאין הבדל בין מאושר ללא מאושר לזה שיש הבדל בין מאושר ללא מאושר. ובמקום הזה אתה יכול להגיד, אוקיי, יש אצלי הבדל בין מאושר ללא מאושר, ועכשיו אני מאושר ללא מאושר, ובו זמני אין אצלי הבדל בכלל מין מאושר ללא מאושר. ואתה מסביר עכשיו גם את ה... אתה נותן לו תשובה גם בעצם. מה? אתה נותן לו תשובה למה שהוא גם אמר עכשיו? לא נותן תשובה. שאתה אומר... אתה מסביר את זה. זה מה שהוא ניסה לומר, מה שאני חושב שהוא ניסה לומר. זה מה שניסית לומר, בערך. זה הכבל, הוא ניסה להגיד שזה לפני המאושר לא מאושר. אבל אני אמרתי שלפני המאושר לא מאושר, יש עוד אחד לפניו. יש את המאושר לא מאושר, יש את המאושר לא מאושר, יש את האין הבדל במאושר לא מאושר, והמקום הזה בעיקרון ברמה הלוגית אתה לא יכול לפעול, כי אם אין הבדל במאושר לא מאושר, למה לנוע? יש את המקום אחד עוד יותר לפניו, שבו אין הבדל בכלל, אם זה מאושר, לא מאושר, אם יש הבדל, לא אין הבדל. עכשיו, יש אנשים, עכשיו, כדי לפעול, אתה צריך שיהיה לך הבדל בין מאושר ללא מאושר. כדי לרצות זוגיות, אתה צריך הבדל בין יש לי זוגיות ואין לי זוגיות, בין טוב ולא טוב. צריך הבדל. אלא מה? יש אנשים שמחפשים זוגיות בגלל שיש אצלם הבדל בין מאושר ללא מאושר. יש אנשים שלא מחפשים זוגיות, כן אצלם הבדל בין מאושר ללא מאושר. הוא אומר, אין אצלי הבדל, לא אכפת לי אם יש לי, אין לי בשביל מה לחפש, בשביל מה להשקיע אם אין הבדל. כי להשקיע זוגיות צריך מאמץ, צריך להתאמץ על זוגיות, זה לא ברור מאליו, צריך פתאום לחשוב משהו אחר, וזה לא קל. צריך לצמצם את עצמך למען צורה אחרת. זוגיות זה בעצם להפוך את האפשרי למחויב, כי אתה לוקח בן אדם אחד, אומר, הוא הכי חשוב, מה הוא הכי חשוב, מה הוא שונה. ויש אנשים שהם עדיין מבדילים בין המאושר ללא מאושר, הם עדיין מבדילים בין המאושר ללא מאושר, הם רוצים לזוגיות, אבל באמת, במרכאות, באמת אין אצלם הבדל בין מאושר ללא מאושר. למה אמרתי באמת במרכאות? כי אין אצלם, כי זה, אפשר להגיד שזה אפילו באותו עוצמה, לא באותו עוצמה. וזה כבר לא משנה באיזה עוצמה זה. עכשיו, הרבה אנשים מחפשים זוגיות. בדרך כלל אנשים שמתפתחים לרוחניות, אז הרבה פעמים מתנתקים מהזוגיות. רוצים את הלבד, רוצים להתבונן וכו' וכו'. אבל, עכשיו, השאלה היא בסוף, כשאתה בנפרדות, מאיזה מקום אתה בנפרדות? האם אתה בנפרדות מתוך המקום של אני חייב, או בנפרדות מתוך המקום של אני ממש חייב, אבל אני גם ממש לא חייב. ושזה יושב לך 100-100, לא 50-50, לא 50% חייב, 50% לא חייב.
100% אתה בחלה של אחד, 100% אתה בחלה של אחר. קיבלת תשובה לשאלתך עם חיילים זוגיות? אז מה התשובה? שבאופן יחסי, לא, את לא מתחייבת הזוגיות עצמה. את חייבת יותר את התחושות הטובות שאת רוצה להשיג מהזוגיות דרך הזוגיות. אבל את הזוגיות לכשעצמה, את יודעת, כאילו, אפשר גם בלי זוגיות. כשנולדת, נולדת בלי סיגריה, בלי רקנות, ובלי זוגיות, והרגש טוב. כל הצרות התפתחו אחר כך, בקיצור. עכשיו המטרה היא זה לחבר את שני הדברים, שגם תהיה בוגרת, אבל גם תחשבי כמו גיל אפס. שם גיל אפס מאוחר מדי, צריך שנייה אחת לפני זה. טוב, הבנו? כן, שואל. אוקיי. אני הבנתי שאמרת שאפילו באדם שהוא בשלמות, הוא מחפש זוגיות כדי להיות מושלם. לא אמרתי שהוא מחפש זוגיות, אמרתי שיכול להיות שהוא מושלם. הוא יכול לחפש זוגיות כדי להיות מושלם. יכול להיות שהוא גם יחפש להתנתק מהזוגיות כדי להיות מושלם, זה יכול להיות. אבל אם הוא כבר בשלמות, למה... יפה. כי השלמות שאת מדברת עליה, היא לא מושלמת. יש שלמות רואה כזאת. יש שלמות, יש שלמות. כשאתה נמצא בה, אתה לא יכול להיות בעיה חוסר שלמות. ואם אתה בשלמות, אתה חייב רק בשלמות. אי אפשר להיות גם בחוסר שלמות. השלמות המושלמת מאפשרת לך בשלמות, אבל היא שלמות בו זמנית. את כאילו מדברת על שלמות, השלמות של הנכים. כאילו שהם מושלמים, אבל הם לא יכולים להיות גם לא מושלמים. כאילו, הניחות שלהם הם בזה שהם מושלמים. אז למה יקרו לזה שלמות? זה אני שואל אותך, זה את קובעת לזה שלמות, אני חושב שזה לא שלמות. אני אסביר לך שאם את אומרת, רגע, אם הכל מושלם, אז למה שאני אעשה? אז את לא יודעת מה זה מושלם כנראה. מבחינתך את אומרת, אם זה מושלם, אני לא יכולה לעשות כלום. למה? למה אי אפשר מושלם שכן עושה? מה אי אפשר דבר ביפוחו? מה מושלם לא יכול לעשות? אתה יכול להסביר, רגע, אתה יכול לעשות, אבל אתה... אני הבנתי לך שאתה אומר שאתה כדי להיות מאושר. נכון, למה לא? אתה מופמע. אושר מוחלט לא יכול לתת לך גם להיות לא מאושר. מה, אתה לא יכול להיות מאושר ב-100% ובתוך זה גם חלק מהאושר שלך, יש לך גם מרגיש רגשות של המאושר. אז רגע, זאת החווה שם כל בני אדם. לא, רוב בני אדם... לא, רוב בני אדם הם חווים שהם קצת מאושרים, קצת לא מאושרים. אבל אני קודם אמרתי, זה לא אתה חובש, אתה קצת טוב, אני קצת מאושר, קצת לא מאושר, לא, לא. מאושר ב-100%, ומתוך המקום הזה יש לך גם את המאושר, לא מאושר. וגם סובל 100%. הכל 100%. העיקר שיהיה 100%. העיקר שיראה לך לא הגיוני. אם זה הגיוני, אנחנו בבעיה. אם זה הגיוני, את אומרת, או, הבנתי, אנחנו נפל, אז משהו פה נפספס לך. אני מדבר ברצינות. אם את מגיעה לחוויה, שיושבת לך פיקס במוח כאילו, אז תחסר לך את ההפך. אם זה חוויה כזאת שהיא דבר ויפוחו בו זמנית, ואין לך שום אפשרות להבין את זה, וכל פעם שאני מנסה להבין את זה, השכל נכבה, זה גם המקום הנכון. וכמו שיש משהו שכל פעם שאתה מנסה לעשות אותו, זה מכבה את המערכת. כל פעם שאני מנסה להבין את זה, המוח מפסיק לעבוד. כאילו אין, לא, כאילו לא, המחשבות מפסיקות, כאילו אין, נגמר המחשבות. כל המחשבות נגמרות. מה אתה רצית לשאול? הבנתי את הקטע. הבנת את הקטע או הבנת יותר את הקטע? הבנתי יותר את הקטע הזה שם. אני מנסה כאילו להבין את האחרי, אבל זה לא, זה נגמר שם. אז בשכל הוא יקבל. כמו נכבה מנוע, לא. כמו הגעת לרף מסוים, יש מנגנון קיבול אוטומטי, אי אפשר להמשיך יותר. המנגנון לא מאפשר להמשיך לרוץ. מה אתה רצית להגיד? דבר ראשון, אבל על הנפרדות הזאת, זה כבר לא נפרד, זה כבר אין יותר בנפרדות האחדות. הנפרדות שאתה מדבר עליו שזה מאחוז חייב, מאחוז לא חייב. אבל בנפרדות הזאת זה כבר אין הבחנה בין זה נפרדות או אחדות. מה אתה שואל? זה נכון מה שאני מבין? זה גם נכון. נכון זה גם. עוד שאלה. לא. עוד שאלה, שאני לא מבין כאילו, הרי זה שאדם לא, החוסר מודעות לאחדות, יש לה גם כן יתרון, נכון? תגידו לכם שלא, זה לא נכון שכל תשובה זה גם נכון. זה לא נכון. יכולתי לתת לו תשובה יותר מטופשת שאומרת, תראה, אתה מנסה להבין דברים לא מוגדרים. אי אפשר להבין דברים לא מוגדרים בשכל. שזו התשובה שבדרך כלל מישהו אחר היה נותן. כאילו כדי לברוח, אני לא מבין בזה, אז בוא נגיד שזה לא מוגדר ואי אפשר להבין את זה. אבל זה לא נכון.
זה לא נכון שדברים מוגדרים אי אפשר להגדיר אותם. אפשר להגדיר אותם בדיוק עד שהראש שלך יכבה. אבל זה לא נכון שאם זה לא מוגדר, אז אי אפשר לדבר על זה במילים. לא, אפשר לדבר על זה במילים עד שהמוח יפסיק לעבוד. אני מתאבדל, כי יש כאלה שפשוט לא מבינים בדיוק, אז הוא אומר, תראה, זה דברים לא מוגדרים, זה מעל השכל, אנחנו לא יכולים להבין בזה, זה אי אפשר, שתגיע, בלי שתהיה שם לא תדע. אבל זה לא נכון. בדיוק עד הנקודה האחרונה. כי יש דברים שמחויבים לצד השכל, יש דברים שהם ככה, יש כל דבר, וכל דבר בעולם, גם האין שכל אפשר לדבר עליו, נכון, שלדבר עליו יגרום לך לכבוד את המוח. נכון, ועד רבה, אם הבנת את האין שכל, אז יש לך את היכולת לדבר עליו עד שיכבה לך המוח. מול עצמך אז אתה לא צריך לדבר, אתה יכול לחשוב. ומול אחרים, אם באמת הבנת את האין שכל, אתה עכשיו יכול לדבר, ושאם הבן אדם ינסה להבין אותך, המוח שלו יכבה. כאילו אין דבר כזה, אי אפשר לדבר על זה מחוץ לשכל, זה לא נכון, זה לא סתם תשובה כזאת לשלוף. יש בזה, צריך להתבונן מה בדיוק ההקשר. נמשיך. יש כאילו מה שאני מבודק, זה נראה לי השלמות זה בלתי אפשרית. למה? כי ברור שהיא בלתי אפשרית, כי זה דבר והיפוכו. כן, כי נכון. שאני בשלמות, אני לא יודע שאני עכשיו. טוב, ומה האמת? שבשכל שלך כרגע, שהוא לא פותח אותו בשביל. יש נקודה מסוימת, אני רוצה לשאול עליה, להתייחס אליהם. לא, אבל מה שאמרת זה כבר לא נכון. למה לשאול את זה? בוא ניתן לך כזאת תשובה. מה שאמרת עכשיו זה לא נכון. מה שאמרת עכשיו שזה לא אפשרי, זה לא נכון. שנייה, אבל אני אשאל את התורה המסוימת שאני רוצה לברר משהו. קודם כל בוא נגיד מה האמת, אחר כך תראה אם תשאר עוד שאלה. מצד השכל שלך,